מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, מעגלים בזרם ישר. שאלה מספר 5. נתון המעגל שמתואר בציור, מבקשים לחשב את הזרם דרך נגד R5 ואת האספקט שהוא צורך. נפתור את התרגיל. את התרגיל ניתן לפתור בשתי דרכים. אפשרות ראשונה בזרמי חוגים, או בעזרת פתרון מציאת R-Total ושימוש בכלל מחלק זרם וסרטוט המעגלים לאחר כל שלב. נפתור תחילה בזרמי חוגים. כדי לפתור בזרמי חוגים נסרטט את המעגל, נסמן את כיוון המתח של המקור ואת החוגים בכיוון השעון. יש לנו כאן את המעגל עם שלושה חוגים, I1, I2 ו-I3, ומקור מתח של 100 וולט בכיוון חוג I1. נרשום את המטריצה של זרמי חוגים. סכום נגדים בחוג 1, 18 ועוד 30 זה 48. המשותף בין 1 ל-2, הנגד R2, 30 אום, המשותפים תמיד במינוס. המשותף בין 1 ל-3 לא קיים ולכן זה 0, והמתח U נמצא בכיוון חוג של I1 ולכן הוא יהיה בפלוס 100 וולט. המשוואה השנייה, מינוס המשותף בין 2 ל-1, 30, סכום נגדים בחוג מספר 2, 30 ועוד 8 ועוד 30 יחד 68, והמשותף בין 2 ל-3 הוא 30 וכל המשותפים תמיד במינוס. אין לנו מקורות מתח בחוג 2 ולכן זה 0. החוג השלישי, משותף בין 3 ל-1 לא קיים ולכן זה 0, משותף בין 3 ל-2 הוא 30 לכן זה מינוס 30, וסכום נגדים בחוג מספר 3 הוא 30 ועוד 20, כלומר 50. אין לנו מתחים בחוג 3 ולכן זה 0. נפתור את המטריצה על ידי מחשבון ונקבל 3 תשובות. I1 3.33 אמפר, I2 2 אמפר ו-I3 1.2 אמפר. אלה זרמי חוגים. נסרטט עכשיו את שלד המעגל ונרשום את כל הזרמים. I1 יצא לנו חיובי ולכן הוא בחוג מספר 1 בכיוון השעון, 3.33 אמפר. I2 יצא חיובי ולכן הוא בחוג 2 בכיוון השעון וגודלו 2 אמפר. I3 יצא חיובי ולכן יהיה בכיוון השעון בחוג מספר 3 בכיוון השעון. בצומת הנוכחית נכנס לנו זרם I1 ויצא זרם I2. ההפרש בין 3.33 ל-2 אמפר ירד למטה דרך R2 וגודלו 1.33 אמפר. בצומת השנייה נכנס 2 אמפר I2 ויצא I3 1.2 אמפר. לכן ירד דרך נגד R4 0.8 אמפר, שזה ההפרש בין הזרם הנכנס לזרם שיצא. על פי השלד אנחנו רואים שהזרם דרך נגד R5 יהיה זרם I3 חוג, וזה בעצם 1.2 אמפר על פי השלד. עכשיו נוכל לחשב את האספק בנגד R5. האספק שווה לזרם בריבוע כפול ההתנגדות. הזרם הוא 1.2 אמפר וההתנגדות 20 אום, ולכן נקבל שהאספק בנגד R5 יהיה 28.2 וואט. עכשיו נמצא את הזרם וההספק בנגד R5 באמצעות שימוש בכלל מחלק זרם וחוקי אום. יש לנו כאן שני נגדים במקביל, R4 ו-R5. R4 במקביל ל-R5, כלומר 30 במקביל ל-20, ייתן לנו תוצאה של 12 אום. נסרטט את המעגל לאחר הצמצום ונקבל במקום נגד 4 ו-5 במקביל, נגד 4-5 של 12 אום. עכשיו יש לנו שני נגדים בטור, R3 עם נגד 4-5, לכן זה יהיה שווה ל-R4 ועוד R4-5, וזה ייתן לנו 8 ועוד 12 אום, יחד 20 אום. נסרטט את המעגל לאחר צמצום זה, כלומר במקום R3 עד 5,
נרשום 20 אום. עכשיו יש לנו שני נגדים במקביל, לכן נוכל לחשב את ההתנגדות שלהם בתור R2 במקביל ל-R3-5. נציב את המספרים, יהיה 30 במקביל ל-20, וזה ייתן לנו 12 אום. לאחר צמצום זה קיבלנו את המעגל עם שני נגדים בטור R1 ו-R2-5, ולכן נוכל לחשב את R total בתור R1 ועוד R2-5, וזה ייתן לנו 18 ועוד 12 אום, סך הכל 30 אום. מתוך המעגל הסופי נוכל עכשיו לחשב את הזרם I total. I total שווה לפי חוק קוב למתח U חלקי R total, כלומר 100 וולט לחלק ל-R total 30 אום, וזה ייתן 3.33 אמפר. לפי כלל מחלק זרם נוכל למצוא את הזרם דרך נגד R3-5. הזרם יהיה שווה לזרם שנכנס בצומת, כלומר I total, כפול הנגד הנגדי R2, חלקי סכום הנגדים, כלומר R2 ועוד R3-5. נציב את המספרים, I total 3.33 אמפר, כפול הנגד הנגדי 30 אום, חלקי סכום הנגדים 30 ועוד 20. מתוך החישוב נקבל שהזרם הוא 2 אמפר. נוכל עכשיו לחשב את V4-5. V4-5 שווה לזרם כפול התנגדות R4-5. נציב את המספרים. הזרם הוא 2 אמפר וההתנגדות 12 אום. לכן נוכל לקבל שהמתח הוא 24 וולט. במעגל המקורי המתח V4-5 הוא גם המתח של R5, מכיוון ש-R4 ו-R5 נמצאים במקביל, וזה שווה ל-24 וולט. נוכל עכשיו לחשב את הזרם דרך נגד R5. יש לנו כאן מתח ידוע והתנגדות, ולכן I5 שווה ל-V5 חלקי R5 לפי חוק אום. נציב את המספרים, המתח 24 וולט, ההתנגדות 20 אום, ולכן זה יהיה שווה ל-1.2 אמפר. וקיבלנו את אותה תוצאה כמו בפתרון בזרמי חוגים, ולכן גם ההספק יצא כפי שהיה בפתרון הקודם. וזהו סוף התרגיל.